אבל הדרגה הגבוהה ביותר זה להגיע למצב שבו יש לך את הכסף, ואף על פי כן בתוך תוכחה, זה לא משנה, יהיה לך, לא יהיה לך, זה טוב באותו גדה. זה הדרגה הכי גבוהה. במהות שלו, הכוונה שאתה יכול לחיות בתוך הנפרדות, אבל עדיין יש לך את הסרט של האחדות. בכל מקרה, מה שהוא אומר, הוא אומר לו, בגלל שאתה נותן רק מעשר, בגלל שאתה לא תיקנת את התאוות המון שלך בשלמות, לכן בעצם, אתה לא יכול להיכנס עד למקום שבו עבד מלכה נמצאת. מה הכוונה לא יכול להיכנס עד למקום שבו עבד מלכה נמצאת? איפה, מה עם אותם 10 חצים הרעילים שאותו מלך ירה באותה עבד מלכה והיא עומדת למות, שהיא ניתן יכולה ועומדת למות, מה זה אותה 10 חצים? הכוונה ספר מסוים, השאלות של החלל הפנוי, הפרדוקסים, למה בן אדם לא יכול להביא את המצוי בשלמות? למה הוא לא מסוגל? כי יש לזה פרדוקס. מה הפרדוקס? לדוגמה, מה היה לפני, מה הסיבה שהייתה לפני שהייתה הסיבה הראשונה? זה, אתה לא יכול להביא כזה דבר, כי כל דבר שתגיד, מה היה, תגיד לך, ומה היה לפני, ומה היה לפני. או נגיד, אתה אומר, שבן אדם לא נגיד את המילה אני, מה זה אני? אז הוא אומר משהו אחר, מה זה משהו אחר? אוקיי, אז משהו אחר, מה זה משהו אחר? משהו אחר. אבל מה זה הדבר הראשון? עכשיו, אתה לא יכול לתת שום תשובה. שום תשובה היא לא תקינה. למה? כי כל דבר שתיתן, כל תשובה, אני אגיד לך, ומה זה זה? נגיד כמו הדתיים, אומרים, אנחנו חכמים גדולים, אנחנו יותר חכמים מהמדע. כן, הדתיים יש להם את הדאורים שלהם, את השקל שלהם, שלא יותר חכמים מהמדע. למה? אומרים, המדע לא יודע מה זה תודעה אנושית, אבל אנחנו יודעים שהתודעה זה חלק מהאלוהים. גאונים כאלה, המון זמן רצה לפגוש. למה וגם מטומטמים כאלה, למה? כי אם אתה לא מבין מה זה אלוהים, מה זה עזר לך שאתה מבין שאתה חלק מאלוהים? הרי מה זה אלוהים אתה לא מבין? כן, לא, אלוהים! זה הכוח שמניע את העולם. כן, אבל מה זה הכוח שמניע את העולם? מה זה בדיוק? מה היה לפני הבריאה? כל זמן שאתה לא מבין מה היה לפני כל מה שהיה, אתה לעולם לא תוכל להבין מי אתה, לא יעזור לך כלום. הצרה החמורה היא, שגם אם תבין מה היה לפני כל מה שהיה, עדיין נוכל לשאול מה לפני כן, מה לפני כן, מה לפני כן. יש פה פרדוקס, אתה לא יכול. זה נקרא העשרה בני חצים. עכשיו, הדבר הזה, הבת מלכה נמצאת אחרי 10 חומות. מה הכוונה אחרי 10 חומות? הכוונה שגם כדי להגיע לשאלות האלה, גם בשביל זה צריך שכל. כי רוב האנשים בעולם לא מתעסקים בשאלות האלה, השאלות האלה קיימות אצלם בתמודה, אבל לא מתעסקים בזה. והקבצן עם הצוואר העקור אמר לאותם חכמים, אני לא יכול לקרב אתכם לציפורים, כי הציפורים שאוהבות חזק, אתם לא תצליחו לסבול את הצעקה של הציפורים. מה הכוונה? מה שהוא אומר פה לחכם, הוא אומר, תקשיב, אתה בכלל לא יכול להתקרב אפילו לבת מלכה, אתה אפילו לא מסוגל להבין את השאלות שהיא מסובכת בהן. זה הכוונה, אתה לא יכול, כי מה זה החומות? יש לנו מבצר של מים. מה זה מבצר? חומות. יש לך חומות של מים, אבל מבצר יש חומות. ובצד אחד זה מבצר, יש פה שאלות רציניות. מה היה לפני, מה היה אחרי, מי ברא את הבורא, ואם ניתן תשובה, נשאל מי ברא את מי שברא. תמיד נוכל לשאול מה היה לפני, מה היה לפני, כן? לא, אי אפשר, אין לזה תשובה. מה אתה עושה? שאלות מאוד קשות, כן? מאוד רציניות השאלות האלה. אבל מצד שלי זה מבצר של מים, זה לא אמיתי, זה רק מים, זה רק אחיזת עיניים, זה לא רציני מבצר הזה. כי אם אתה באמת ירצה, אתה תמצא תשובה, כן? למה לא איך אתה תמצא תשובה? אם תחפש מספיק תמצא, אבל איך אפשר? אם תחפש מספיק תמצא. האם אתה בטוח שאי אפשר למצוא? איך אתה שאי אפשר? אולי יש אפשרות ועוד לא מצאת אותה. אולי כולם חושבים שאין אפשרות ורק אתה יכול למצוא אותה. תחפש, תמצא. כל זמן שהאדם לא נתן מעצמו 100% מוחלט, הוא לא יכול להיות בטוח שאין אפשרות למצוא. אולי יש אפשרות, ואם אני אתן 100%, פתאום יקרה משהו ואני אמצא את התשובה. איך קורה? אולי תמצא? תחפש. וכל זמן שלא תחפש ב-100% מהיכולת שלך למצוא תשובה, אתה תמיד יהיה לך בתוך אחת הספק, אולי יש תשובה ואני לא רוצה אותה, ולכן אתה תמיד תמשיך לסבול בגלל הספק. ובכל מקרה, הקמצן בלי ידיים, אמר לו אותו אחד שהתפאר, אמר, אני, יש לי יכולת, ואני יכול לעזור לאנשים, אני מטפל רוחני, אני מורה רוחני. אמר לו, ידידי, אתה בכלל לא יכול, אתה יכול לעבור מקסימום.
מקסימום חומה אחת. אתה אבל לא יכול להגיע עד למקום שבו הבת, שבו הבת מלך נמצאת. מה זאת אומרת להגיע? הכוונה להבין את השכל, לעבור את כל העשר חומות, לעבור את כל השכל שיש בדרך עד שאתה מגיע לפרדוקס. כי בן אדם צריך גם להבין את השאלות משורשן, גם בשביל זה צריך שכל, גם להבין את השאלה, גם בשביל זה צריך הרבה מאוד שכל. כי כל השאלות האלה, נגיד שעכשיו שאלתי, אי אפשר למצוא את הסיבה הראשונה. התשובה פשוטה, לכאורה, אפשר לומר שאין סיבה ראשונה. שלכל סיבה יש סיבה לפניה, עד בסוף אין תשובה לדוגמה. תשובה נוספת לדוגמה שאפשר לומר, שבכלל אין סיבה ראשונה. איפשהו יש לנו סיבה, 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 וזה נעצר. אין סיבה. מה אתה שואל, מה הסיבה שלפני כל הסיבות? אולי אין סיבה. מה היה לפני? לא היה כלום. מה, מי אמר לך? אולי לא שום דבר. למה אתה שואל מה הסיבה של הסיבה הראשונה? אולי אין סיבה לסיבה הראשונה. אולי בכלל אין סיבה ראשונה, אולי בכלל זה תמיד שתי סיבות. ואף פעם, בסוף זה מגיע לשתי סיבות, שמהם נוצר הטוב והרע, וזהו. יכולים להיות הרבה תשובות. זאת אומרת, גם כדי להבין את השאלה, ולא נתעמק עכשיו בנושא, כי זה לא יקרה בשיחה, אמרנו, ומי שיבין את השאלה לשורשה, ויקבל כאב ראש מהשאלה, הוא מתקרב למצוא את התשובה. אבל גם כדי להבין את השאלה, גם בשביל זה צריך הרבה שכל. צריך שכל להבין מה השאלה. אין שום שאלה, תגיד שאין אלוהים, וזה סדר אותו דיון. אתה שואל מי ברא את אלוהים? תגיד אין אלוהים, וזה סדר אותו דיון. איפה השאלה בכלל מתחילה? זאת אומרת שגם בשביל השאלה, גם כדי להיכנס לעשר חומות, גם בשביל זה צריך שכל. עכשיו, כמובן שזה אנלוגיות שונות. כי החומות והחצים וכל הדברים האלה זה אותו דבר, רק בדימויים שונים. אחד התפאר שיש לו כוח כזה בידיו, היה שם עוד אחד חוכמולוג, שהתפאר שיש לו כוח בידיים, עוד איזה מורה רוחני, איזה גורו אחד, שאמר, אני יש לי כוח בידיים, מה הכוח שלו, מה אתה יכול לעשות? אמר, יש ממונים בעולם, וכל אחד צריך חוכמה. הוא אומר, יש בעולם כל מיני כוחות שונים, שכל אחד צריך חוכמה לפעול לפעול עם החוכמה הזאת. והוא, יש לו כוח בידיו, שעל ידי אדם הוא יכול לתת להם חוכמה, על ידי שמסמיך אותם בידיו, הוא אומר, אני יכול לתת להם שכל. ושאלתי אותו, איזה חוכמה אתה יכול לתת בידיך? אמר לו, אוקיי, אתה אומר שאתה חכם, שאתה יכול ללמד אחרים חוכמה. הוא אומר, יש עשרה תמיד חוכמה, יש עשרה סוגים של חוכמה. אמר, חוכמה פלונית. אמר, אז אותו בן אדם אמר, תראה, אני יכול ללמד אותם חוכמה, אבל לא את כל סוגי החוכמה. יכול ללמד אותם חוכמה מסוימת, אני דוקטור לפיזיקה, כן, אבל אתה רק בפיזיקה, אתה לא דוקטור לסיפורים אחרים, אתה רק בפיזיקה, אתה לא מבין בנושאים אחרים. אמרתי לו, אם כן, אין אתה יכול לרפות את הבת מלכה, כי אין אתה יכול לדעת דופק שלה, כי אינך יכול לדעת כי אם דופק אחד. כי יש עשרה סוגי דופק, ואתה לא יכול לדעת רק דופק אחד, מאחר שאתה יכול לתת רק חוכמה אחת. אז הוא אומר לו, תקשיב, כדי לעזור לבת מלכה, שנפגעה, עכשיו היא קיבלה חץ רעיל והדופק שלה, יש לו בעיות עכשיו בדופק, בנשימה, בלב, יש לה בעיות. אבל יש עשרה סוגים של דופק, יש עשרה סוגי תסמינים של המחלה. ואתה, לא, אתה בגלל שהיכולת שלך, זה תמיד, אנחנו מדברים על יכולת מוגבלת, היכולת שלך לעזור היא מוגבלת, אתה אומנם יכול לתת שכל, אבל אין לך את כל השכל. זאת אומרת, כי אני אתן משהו פשוט, מי שמבין דבר אחד בשורשו ובשלמות, יש לו את היכולת להבין את כל הנושאים שבעולם. בן אדם שאומר, תראה, אני לא מסוגל להבין בנושא הזה וזה, ושהוא לא, הוא המוח שלו מוגבל. כי אם אתה מומחה בדבר אחד באמת, אם היית מבין דבר אחד בשורשו באמת, היית אמור להבין את כל המציאות. למה? כי להבין דבר אחד, פירושו להבין אותו עד השורש של המציאות, לפני שהמציאות התפצלה לכל שאר הדברים. ואם אתה מבין את השורש של דבר אחד לפני שהיה את הפיצול, במילה אתה גם מבין את כל שאר הדברים. בכל מקרה, אז גם פה הוא אומר לו, תקשיב, אתה לא, אתה יכול לתת חוכמה, אבל אתה יכול לתת חוכמה, אתה יכול ללמד אנשים הרבה דברים מעניינים, כן, אבל עדיין ברמה מוגבלת, אתה לא יכול לתת להם את כל העשרה הקבלית של החוכמה, ולכן אתה לא יכול לרפא את הבעל מלכה. אחד התפר שיש לו כוח כזה בידיו, שכשיש רוח שערה, הוא יכול לעקבו בידיו. הוא אומר, אני, אם אני הולך להגיד בים ורואה רוח שערה, אני יכול לקחת את הרוח שערה הזאת, לעצור אותו, ולעשות בידיו לרוח משקל, שיהיה רוח במשקל קרוב. זאת אומרת, הוא אומר, אני יכול לקחת שערה, אני יכול לקחת בלגן, אני יכול לקחת את הנפרדות,
מה זה נקרא רוח שערה? הבלגן של העולם הזה, כן, הטוב והרע מעורבבים, זה נקרא רוח שערה. אני יכול לקחת את הרוח שערה ולאזן. זאת אומרת, כמו שהפסיכולוגים אומרים, אתה צריך איזון. איזון, אתה יכול להביא בן אדם לאיזון נפשי, איזון גוף נפש, איזון. שאלתי אותו, איזה רוח אתה יכול, עוד נגיד לדוגמה, לדרך כלל משוגעים, אתה אומר, אני יכול להביא אותך לאיזון רגשי, איזון תודעתי, איזון אהבה, איזון ביטחון עצמי, להביא אותך לאיזון. שאלתי אותו, איזה רוח אתה יכול לאחוז בידיך? כי יש עשרה סוגי רוחות. השיב רוח פלוני, אמרתי לו, טוב, אתה יכול להביא אנשים לאיזון, אבל באיזה נושא אתה יכול להביא אותם לאיזון? מה, בכל תחום? אבל לא, אני יכול להביא בתחום מסוים. אמרתי לו, כן, אתה לא יכול לרפות את דת המלכה, כי אתה לא יכול לנגן לפניה כי אם ניגון אחד. כי יש עשרה סוגי נגינה, והנגינה זה הרפואה שלה, ואתה לא יכול לנגן רק ניגון אחד. מה זאת אומרת? מה זה נקרא נגינה? מה הכוונה נגינה? וגם איך זה קשור לרוח שערה? המהות של הנגינה, מה שרבי נחמן מסביר, מה זה נקרא נגינה? נגינה, רבי נחמן אומר, לקחת את הרוח הטובה ואת הרוח הרעה, לקחת את הטוב ואת הרע ולארגן אותה מחדש. זה נקרא נגינה. עכשיו, הרפואה של הבת מלכה, הרפואה של האדם, שהספר שלו נדפק, שהוא לא מבין מה היה לפני כל מה שהיה, מי הוא, מה הוא, מה הסיבה הראשונה, מה הוא רוצה. לדוגמה, בן אדם לא יכול להבין מה הוא רוצה. למה בן אדם לא מסוגל להבין מה הוא רוצה? אנשים מסתכלים, מה אני רוצה, מה אני רוצה? למה בן אדם לא מסוגל להבין מה הוא רוצה באמת? כי כדי להבין מה אתה רוצה באמת, אתה צריך להבין מה המהות של הרצון העצמי שלך. מה זה רצון? מה זה אני? מי רוצה? מה רוצה? למה הוא רוצה? כן? וכל זמן שאתה לא מבין את המהות של הרצון של עצמך, איך להבין מה אתה רוצה בכלל? לכן האדם לא יכול לדוגמה להבין מה הוא רוצה. ומה זה נקרא נגינה? נגינה, הכוונה היא שאתה לוקח את סך כל המידע ואתה מארגן אותו מחדש בצורה של ניגון. כמו שהאיש היה נתן כלי לאותו בן מלך, אמר לו, שים את זה על כל בהמה, כי זה התחיל לנגן לך. התחיל לנגן. מה הכוונה? הכוונה שהוא נותן לו שכל מסוים, שעם השכל הזה הוא מצליח לארגן את המידע. כי בעולם שלנו יש הרבה מידע, אדם רוצה הרבה דברים. נחשף להרבה דברים, הרבה דברים עוברים על האדם, אבל הדבר הזה הוא כמו רוח שערה, כי האדם כמו זרוקים עליו אבנים, כן? כל אדם מחשבות, לא, מחשבות רודניות, אובססיות, שיגעונות, שאלות, תשובות, מפה, משם, רגע, אבל יש לי בחירה או אין לי בחירה, אין לי בחירה, יש לי בחירה, מה קורה? זה משקטתי, לא משקטתי, זה טוב, זה רע, יש לנו עם אלוהים, כל מה לנו מסתבך עם עצמו. כי גם האתאיסטים בתוכם חושבים שיש אלוהים, כן? אחרת הם לא מתווכחים כל הדברים הדתיים. אם לא היה אלוהים בכלל, אפילו לא ברמת הפוטנציאל, אז במילה לא היה עליו דיון. גם לחשיבה שיש אלוהים, גם לה יש מקום. גם היא חלק מהמציאות. ולכן מה שאני בא לומר, שכולם יש להם כל הזמן ערבוב בראש של דברים שונים. והרפואה, שזה בעצם, הרוח שערה זה בעצם ההפכים שרבים אחד עם השני. והקבצן בלי ידיים, הוא, יש לו יכולת נגינה. הוא אומר, הרפואה של הבת מלכה, זה יכולת הנגינה. מה הכוונה יכולת הנגינה? היכולת לקחת את המידע ולסדר אותו מחדש. לברור את הרוח טובה ברוך הרע, לשים כל דבר במקומו. כמו בסיפור שמה, שהוא לקח את הכיסא באחד הסיפורים על הבן מלך. על הבן מלך הבן שלך שהתחלפו, שהוא לקח את הדברים, ארגן אותם מחדש ואז קלטו שהוא באמת ראוי להיות מלך. זה בעצם נקרא נגינה. עכשיו הוא אומר לו, אני יכול, החכם הרגיל אמר, אני יכול לאזן, אני יכול להביא גם בן אדם לאיזון. מה זה נקרא לאיזון? אני יודע שאני לוקח את הכוחות השונים שבתוך האדם, את הרוח שערה שיש בו ומאזן אותה. הוא אומר לו, אתה לא יכול לעשות את זה בכל תחומה, אתה יכול לאזן בתוך האדם. לדוגמה, אני אקח דוגמה. בן אדם אומר, האם אני קיים? כשהוא שואל האם אני קיים, למה הוא שואל האם אני קיים? כי באמת קיים את האפשרות שאתה לא קיים, מה לעשות? עכשיו, מצד האמת, יש היבט מסוים שבו אתה קיים, ויש היבט מסוים שבו אתה לא קיים. יש היבט מסוים שיש לך בחירה, ויש היבט מסוים שאין לך בחירה. עכשיו, ברגע שאתה לא מסוגל להבין, רגע, מה זה הצד שאומר שיש, מה זה הצד שאומר שאין, מה זה, מה זה, מה המהות? מה המהות של אני לא קיים? ומה המהות של אני כן קיים? מה מהות הדבר? אתה לא מבין, כאשר אתה לא מבין את זה, אז יש לך בראש רוח שערה, יש לך בראש בלגן, מלחמת גוג ומגוג, יש לך בתוך הראש. כי הדתיים חושבים שמלחמת גוג ומגוג, שיבוא איזה אחד על סוס לבן, על חמור לבן,
והציל אותם, כן, מהגויים, הרשעים, הארורים שמתעללים בהם כל השנים. אבל הם לא יודעים שלעתיד לבוא, מה שיהודים לא יודעים, שלעתיד לבוא שבוע משיח, שיקבלו שכל, הם ילכו